רמלה, ערב טוב קהל הקדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן. בכל הברכות שבתורה ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, שיעור אחד הנושאים שלא דרש אותם עדיין, שככה אני ויוסף הצדיק דיברנו על מה אני הולך לעשות את השיעור, אז זרקתי ב... אמרתי לו את זה כמה וכמה הנושאים שאני חושב שככה צריך לבוא ולדבר עליהם, ואז זרקתי לו איזה נושא שדיברנו עליו לפני איזה שנה, זה היה איזה משהו כזה, נכון? ואז הוא אמר לי, הרב, זה הנושא שצריך, אני חושב, לעשות עליו שיעור. אמרתי לו, אתה בטוח? הוא אמר לי, כן. ואז אמרתי שזה נושא שהוא מיוחד מאוד. קודם כל, יוסף הוא איש מיוחד מאוד מאוד, ומי שככה קצת שיפחו שבפניו, להגיד את הדברים בצורה כזאת שהוא אמר שאחד הדברים שהוא אוהב מאוד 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 לעשות זה זיכוי הרבים, ואחד מהדברים שאנחנו נדבר עליהם פה זה גם זיכוי הרבים וגם נושא שמתחבר לזיכוי הרבים, שזה בעצם הנושא המהותי והמרכזי של השיעור שלנו, שעליו הוא אמר לי שכדאי מאוד לדבר עליו, כי זה נושא שהוא נצרך מאוד ביום יום שלנו, ואני חושב, לעניות דעתי, שזה נושא שאני עמדתי עליו בשבוע האחרון, התחזקתי ממנו אני מאוד, כי אני לא ידעתי כמה הדבר הזה הוא כזה גדול. ידעתי שהוא גדול, אבל לא ידעתי עד כמה הוא גדול ונשגב, אחרי שהייתי גם את הגמרא שמדברת עליו, וגם את הזוהר שמדבר עליו, וגם עוד וכמה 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 נושאים, והשיעור הזה גם הוא לעילוי נשמת הסבא של... של יוסף הצדיק, שמו? ברוחי? ברוחי בן? יואל טוב. קדוש ברוך הוא יעלה מעלה מעלה נשמתו, וישמור את נשמתו בצרור החיים, ויעמידו לקץ הימים בעזרת השם, וגם השיעור הזה שאנחנו נדבר עליו עכשיו, מדבר על העניינים של הגאולה, וכמה וכמה חשוב מאוד מאוד לאדם, אני לא בא לשכנע אתכם לעשות את המצווה הזאת, אני בא להאיר את עינינו בשיעור הזה כמה המצווה הזאת היא מצווה שהיא חשובה מאוד והיא דורשת בעניינים של גאולה. ואחד הדברים שהקדוש ברוך הוא אמר, אם תעשו את הדבר הזה, אני פודה את ירושלים בגאולה ובצדקה. אומרת הגמרא, תניא, רבי יהודה אומר, גדולה הצדקה שמקרבת את הגאולה, שנאמר, כה אמר אדוני, שמרו משפט ועשו צדקה כי קרובה ישועתי לבוא וצדקתי להיגלות. יש משהו שמקרב את הגאולה, ואנחנו נדבר על זה במהלך השיעור, שבן אדם עושה אותו והוא לא יודע שהדבר הזה זה אחד מהדברים החשובים ביותר לקדוש ברוך הוא בפרט. ומה הדבר הזה עושה בשמיים, אנחנו נדבר על זה גם היום. אבל אומר רבי יהודה, דע לך, הדבר שמקרב את הגאולה, אומר, זה צדקה, שנאמר, כה אמר אדוני, שמרו משפט ועשו צדקה כי קרובה ישועתי לבוא וצדקתי להיגלות. הוא היה אומר, וזה מפה אנחנו מתחילים את השיעור שלנו, אני רוצה שתחזיקו ראש טוב טוב בשיעור הזה, כדי שיעור שמי שיקח ממנו מעט, אחרי שהוא יצא מהדלת הזאת, כמובן אני הראשון, זה דבר שהוא נשגב וענק ביותר, שנקרא צדקה. ועד היום אנחנו חשבנו שצדקה זה כמה הפרוטות, בויברך דוד, או כמה שקלים שאנחנו רואים לעני ברחוב, לא. אנחנו היום נדבר מה זה צדקה אמיתית, שהקדוש ברוך הוא לעניות דעתי, ומה שלמדתי וגיליתי כמה דברים מהתורה, מה זה צדקה אמיתית שהקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו. אומר רבי יהודה, 10 דברים קשים נבראו בעולם, יש 10 דברים קשים מאוד. אומר, אר קשה, יש אר שהאדמה שלו היא קשה מאוד. מה מחתך אותו? ברזל. אתה מביא עכשיו איזה ברזל, איזה סכין חדה, זה חותך את האר. ברזל קשה, מה עוזר לו? אור. האש מפעפע אותו. אור קשה, יש עכשיו לבה קשה, או אש קשה. מה מחבא אותו? מים. מים קשים, יש עכשיו מים. מה הכי סובל מים בעולם? אבים, העננים. העננים יכולים להחזיק את המים. אבים קשים, אם יש עכשיו ענן קשה, מה מחזיק אותו? אומר רבי יהודה, רוח. רוח מפזר את העננים. רוח קשה, מה סובל אותו?
אומרת הגמרא, אומר רבי יהודה, גוף. הגוף יכול לסבול את הרוח ולעצור אותו. גוף קשה, דעו לכם, זה שיעור אחר. גוף קשה, מה שובר בן אדם? גוף קשה, פחד שוברו. פחד שובר כל גוף קשה של בן אדם. אומרת הגמרא, פחד קשה, אם יש לבן אדם פחד קשה, מה שובר את הבן אדם מהפחד? יין, יין מפיגו. יין קשה, בן אדם עכשיו השתקר בפורים, שוכב במיטה, זה מה שמרפא אותו, ככה אומרת הגמרא. יין קשה, בן אדם שתה, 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 איך זה מפיג לו את הגוף? הולך לישון, קם חדש. יין קשה, שינה מפקחתו. והמיטה, אומרת הגמרא, והמיטה קשה מכולם. מה יכול על המיטה? מה יכול חד ושלום למנוע בן אדם את המיטה? אומר רבי יהודה, וצדקה מצילה מן המיטה. יוצא שצדקה מצילה מכל הדברים הכי קשים שדיברנו עכשיו. אם אמרנו הר קשה ויין ומים ורוח, הדבר הכי חזק בעולם, אומר רבי יהודה, מה מציל את האדם מהמיטה? אין דבר יכול להיות, יכול להציל אותו מהמיטה. יין לא, רוח לא, מים לא, מה כן? צדקה. וצדקה מצילה את האדם מן המיטה. דיברנו אני וגם הרב דיברנו על זה כמה פעמים, אבל לפני איזה שנה בערך דיברנו אני ורב יוסף על הדבר הזה שאנחנו אומרים אותו בתהילים ואנחנו לא שמים לב. ומצאתי את זה גם ברבי נחמן שהוא כותב את זה, וגם במרכבות קודש שהוא אומר את זה. אמר לי, תראה, רבנו, אומר לי את זה, רב יוסף הצדיק אמר לי את זה, אמר לי, תראה רבנו, יש הרבה אנשים שקשה להם להביא ילדים, נכון? אמרתי לו, כן. יש הרבה אנשים שלא פשוט להם. יש הרבה אנשים שמתאמצים, הולכים אצל הרופאים, הולכים אצל זה, זה קשה מאוד. תדעו לכם, אומרת הגמרא, אומר רבי נחמן, אומר הזוהר הקדוש, כל היום חונן ומלווה וזרעו לברכה. מי שבן אדם, אומר רבי נחמן, רוצה בנים, רוצה ילדים, אומרת הגמרא, רוצה, תכף אנחנו תראו מה רבי מאיר אומר על זה, מי שרוצה ילדים, מי שרוצה לשבור את כל חומות הברזל בינו לבין הקדוש ברוך הוא, מה זה? אומר רבי נחמן מברסלב, זו צדקה. שצדקה היא שריון בפני הפורענות. שריון, אומרת הגמרא, עשוי ממה? מצדפים צדפים. צדפים, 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 ככה עשוי שריון שבן אדם הולך למלחמה. אומרת הגמרא, בדיוק ככה בן אדם ייראה בעולם הבא. המעיל צדקה שהוא ילבש אותו, כמה קסקסים, כמה צדפים יהיו עליו באותו יום. למה? זה מה שמלווים לו לאדם. מלווים לו לאדם את הצדקה שהוא עושה. אנחנו נלמד עכשיו תכף איזה מדרש יפה, מה רבי עקיבא, פעמיים הוא מופיע פה היום בשיעור שלנו, אורח שלנו היום, רבי עקיבא בא ומלמד אותנו מה זה הדבר הזה שנקרא צדקה, ואיזה דבר עצום וגדול זה. אומרת הגמרא, תניא, היה רבי מאיר אומר, יש לו לבעל דין להשיבך ולומר לך. עכשיו בא אליך איזה בן אדם חד ושלום כופר, הוא שואל אותך שאלה, תגיד לי, אם הקדוש ברוך הוא אוהב את העניים, למה הוא עשה אותם עניים? זה שאלה שמתבקשת. הקדוש ברוך הוא חונן דל, נכון? למה הוא עשה את הבן אדם עני? למה הוא עשה אנשים עניים? אם הקדוש ברוך הוא... הסתרות דרכי האל. הסתרות דרכי האל, זה תשובה יפה צדיק שלי, אבל אני צריך תשובה, תשובה. כל הניסיון שלו שיותר קשה. ניסיון קשה, נכון, יפה מאוד. מה עוד? מה עוד? תודה רבה. מה עוד? למה הקדוש ברוך הוא, רבי מאיר? שאלה לגיטימית. למה הקדוש ברוך הוא ברא עניים בעולם? מפני מה הוא לא מפרסן אותם? מפני מה הוא לא מפרנס אותם? שיעורים, שילמדו שיעורים. שילמדו שיעורים? בן אדם יש לו קוטג' במקרר ודני ושני תפוחים ושילמד שיעורים? אולי בשביל האנשים שעשו את המצווה של הצדקה? ברוך אתה אדוני, אלוהים מלך העולם שהקונה בדברו. אמן. תשמע טוב. אנחנו לא מתעסקים בגלגולים עכשיו. גמרא, פשט. בואו נסתכל, זה גם תשובה נכונה, נכון? אתה צודק. אבל בואו נסתכל על הפשט. פשט, זה גם נכון. כשאתה אומר זה גם נכון. בואו תקשיבו טוב מה אומרת הגמרא. בא
טרונוס פרוכוס, הרשע לרבי עקיבא, ושאל אותו את השאלה שאני שואל אתכם עכשיו, ואם אלוהיכם אוהב עניים, מפני מה הוא לא מפרנס אותם? איך הוא לא עושה אותם גם עשירים? למה? אמר לו רבי עקיבא, איזו תשובה, וזו התשובה שלך, כדי שניצול אנו בהן מדינה של גיהנם. למה הקדוש ברוך הוא ברא עניים בעולם? כדי שאני, אתם, תבואו ותיתנו להם צדקה, ובזכות זה ננצל מגיהנם. שהקדוש ברוך הוא בא ומגלגל לבן אדם, תכף אנחנו נלמד את זה פה, שהקדוש ברוך הוא בא ומגלגל לבן אדם מצוות צדקה, תכף תראו מה הזוהר אומר על זה, אם בן אדם אחרי השיעור הזה לא תשתנה לו המצווה הזאת, בראש, בתפיסה, זה שיעור כזה חשוב על המצווה הזאת, כי זה שיעור שמלמד אותנו מה המצווה הזאת גם עושה. לא רק העניין של לתת כסף לעני. בואו תקשיבו. אומרת הגמרא, במסכת שבת ודף קוף נון וב, היה לרבי עקיבא בת, ושמה אסתר, זה היה השם שלה. רבי עקיבא, כמו כל אבא בחיים, חיכה ליום המיוחל, למה? לחתן את הבת שלו. כמו כל אבא שביום מן הימים הבת שלו מגיעה לפרקה, הוא חושב על היום הזה שגבר אחר ייקח את הבת שלו, זה דבר שאי אפשר בכלל לתאר אותו. אני בתור אבא לבת אומר לכם את זה. דרך אגב, להבדיל גם לבת שלי, השם שלה זה אסתר. אומרת הגמרא, גם לרבי עקיבא הייתה לו בת שרצה להביאה לפרקה מיום מן הימים. ויום אחד הוא עבר ליד החוזים בכוכבים. גם היום יש כאלה חוזים בכוכבים, רק השם שלהם זה לא חוזים בכוכבים, אלא מתקשרים ומתקשרות וכל מיני כאלה שמגלגלים לך את העיניים ככה ועושים לך כל מיני שטויות ועבלים. שהשם ירחם על העם שלנו שהולכים לאנשים כאלה. ועבר ליד החוזים בכוכבים, אבל רק תדעו שפעם זה היה תופס, כן? החוזים בכוכבים אמרו לפרו, היום נולד מושיעם של ישראל, היום, והוא ילכה במים. מה עשה פרו הרשע? כל הבן הילוד, היור תשליחו, נכון? ילכה במים, אז כל הבנים לאן הולכים? ליור. קודם כל הם לא טעו, הם לא טעו. רק החוזים בכוכבים אין להם דיוק. הוא ילכה במים, איזה מים? מי מריבה, עוד 80 שנה. ומשה היכה בסלע ויצא ממנו, אז איפה באמת הוא לקה? אחרי 80 שנה. פעם היה באמת כאלה כוחות של טומאה, החוזים בכוכבים, ככה קראו להם. והם ראו את רבי עקיבא הולך עם הבת שלו, ואמרו לו, רבי, רבי, אפשר להגיד לך איזה משהו? אמרו לו, כן. מי זאתי בשבילך? מה זאת אומרת? זאתי הבת שלי. אפשר להגיד לך משהו רגע בצד, בלי שהגברת תשמע? תדע לך, ביום של החופה שלה, היא תמות. רבי עקיבא לא ענה, לא אמר כלום, שמר את הדבר. אמרו לו, רבי, רבי, ביום שתכניס אותה לחופה, היא תמות. לא אמר כלום. לא החזיק בדבר, כי עם ישראל הוא מעל המזל. זה לא השיעור שלנו היום, אבל עם ישראל הוא מעל המזל. יהודי עושה פעולה, תפילה, משהו שקשור בקדושה, משהו שקשור בשינוי גזרה, זה משנה לו את כל הגזרה. וביום מן הימים רבי עקיבא הכניס אותה לחופה, ואומרת הגמרא, שהגיע יום נישואיה של ביתו, השתתף רבי עקיבא בשמחה, אולם לא הצליח להירדם אחרי זה כל הלילה, מדאגה לביתו. למחרת תשכים בבוקר, הלו, הלו, את ערה? מי פותחת אותה את הדלת? הבת שלו. וואי אבא, אתה לא מאמין. אתה לא מאמין מה קרה לי עכשיו? מה? אתה לא מאמין אבא. אתמול בלילה הגעתי לבית עם בעלי, הורדתי את הסיכות ראש ותחפתי אותם בתוך הסדקים בקיר. פעם לא היה שולחנות, אפשר לשים בתוך המגירה, בתוך התיק כיפור, בתוך הזה, אין את הדברים האלה. אז מה היו עושים? לוקחים את הסיכה ודוחפים אותה איפה? בתוך הקיר. והיום בבוקר קמתי ובאתי למשוך את הסיכה החוצה והיה לי ממש קשה ולא הצלחתי למשוך אותה החוצה. אני מושך אותה חזק, מה יצא לי? ראש של נחש, עם הנחש ביחד. אמר לה רבי עקיבא, ביתי, ספרי לי מה מעשייך. כי אמרו לו החוזים בכוכבים שאיך היא תמות, נחש יקיש אותה.
ספרי לי מה מעשייך. אמר לו, מה זאת אומרת אבא? ספרי לי מה עשית אתמול. אמר לו, אבא, אתמול בסעודה ישבנו, באתי להתחיל לאכול, ואני רואה אני בפתח הדלת. והוא ככה יוצא, נכנס בבושה, מחפש איזה שמש, איזה משהו שייתן לו לאכול, איזה גבאי צדקה. ומה אני עשיתי? לקחתי את המנה שלי והבאתי לו. אמר לה רבי עקיבא, ודרש רבי עקיבא, ויצא נרגש מן הבית, ודמעות בעיניו, ואמר, וצדקה תציל ממוות. תדעו לכם רבותיי, מה שדיברנו עכשיו, זה לא צדקה של כסף. יש אנשים שעושים צדקה גם לא בכסף. תפס אותי איזה מישהו לפני כמה ימים, אמר לי, אני חייב לספר לך איזה משהו. סיפרתי לו שאני מכין שיעור על צדקה, ואז הוא אמר לי, תראה מה זה. לפני 12 שנה, אני מכיר איזה בחור אחד, חילוני. מה זה חילוני? חילוני גמור. למה אני מרשה לעצמי להגיד את זה? תכף תבינו. חילוני גמור. מר, והיה איזה הזכרה של סבתא שלו, של סבא שלו, אז הוא הלך לבית כנסת בערבית. הוא אומר לי, הייתי בבת ים. הוא מספר, הייתי בבת ים, ככה אומר את זה. הייתי בבת ים, ו... הבחור הזה הגיע לפתח של הבית כנסת, תקשיבו טוב. הבחור הזה הגיע לפתח של הבית כנסת, היה שיעור של אחד הרבנים הגדולים, שכחתי את שמו, כל הבית כנסת מפוצץ, אין כיסא לשבת. אין כיסא לשבת. אומר, עומד בכניסה, פתאום קם איזה בחור אחד, לא דתי. גם, אחרי זה אמרו לי שהוא בכלל, הוא ספר אנשים, אמרו לי, בוא, רגע צדיק, שב פה. הוא אומר, מה פתאום, שב פה במקומי, אני אעמוד, שב. אתה חדש, אני לא מכיר את הפנים שלך. הוא אומר, החילוני הגמור הזה, זה אני. והבחור הזה אברך. הוא אומר לי, תדע לך, כל יום באתי לבית כנסת, כל יום רק בגלל הבחור הזה שהראה לי פנים יפות ונתן לי את המקום שלו. יום אחרי זה גם הגעתי לשיעור, יום אחרי זה גם הגעתי לשיעור, בזכות מה שהבחור הזה מה נתן לי? לשבת סך הכל. תדעו לכם, אנחנו לא יודעים מה אנחנו עושים כשאנחנו עוזרים לבן אדם. כשאנחנו נותנים לו מה? רק פתח להיכנס. בוא תשמע. בוא תשב. בוא תשמע. בוא תתפלל. בוא איתי רק לשיעור אחד. בוא איתי רק לזה. בוא איתי בוא... אתה לא יודע איפה זה יתפס. אתה לא יודע מה זה. ואיזה צדקה זאת? זאת צדקה ענקית שלאו דווקא שרצו אותה במה? בכסף. יש רב אחד שהוא קדוש. קוראים לו הרב דוד אזולאי. הרב עובדיה, אזכיר אותו בכמה תשובות שלו. זה רב שהוא נמצא בעיר אשדוד, הוא מספר שיום אחד הוא הגיע לאיזה בית אירועים, אולם אירועים, ועמד שם איזה עני אחד על כיסא גלגלים, סליחה, ישב שם איזה עני אחד, כיסא גלגלים, הכניסה, וביקש תרומות, תעזרו לי, אז אחד בא נתן לו שקל, אחד בא נתן לו עוד שתי שקל, בא אחד נתן לו זה, בא אחד נתן לו... פתאום בא איזה בחור אחד נעמד מולו, אמר לו, תראה, אני אגיד לך את האמת. אנחנו נמצאים עכשיו באוקטובר, נובמבר. אני אגיד לך את האמת, הכי שלי הוא קטן. אין לי כסף לתת לך, אבל מה אני אעשה? אני רואה משהו שחסר לך. לקח את המעיל שלו, אומר הרב דוד אזולאי, זה קורה לי מול העיניים. לקח את המעיל שלו וכיסה את אותו אני. שם עליו על הגב, אמר לו כך, שיהיה לך נעים, שיהיה לך גם מעיל הטוב להתראות. אומר הרב דוד אזולאי, תדע לך, מה שהבחור הזה עשה לי, 100 שיעורי תורה לא היו עושים לי. כי קידוש השם אחד שיהודי אחד עושה, ולאו דווקא בכסף, לאו דווקא בממון, יש הרבה אנשים יש להם ממון, אבל בן אדם אחד שעושה משהו, שזה נראה לכם, אולי לא דבר כזה גדול, תדעו לכם, אמרתי שאני אגיד את זה אחרי זה, אבל אומר הארי הקדוש, אומר הזוהר הקדוש, הוא מביא את זה ממנו. למה הצדקה מצילה ממוות? כי כשאתה מחסיר מעצמך ונותן למישהו אחר, זה מדליק אצל הקדוש ברוך הוא את מידת התפארת בשמיים. מידת התפארת בשמיים זה מידה של חסד וגבורות ביחד. זה עניינים שלפי הקבלה, אנחנו לא נכנס לזה עכשיו. אבל חסד וגבורה שאתה מעבד את זה ביחד, זה יוצא תפארת. כשאתה הרווחת את אברהם אבינו שזה חסד ואת יצחק שזה גבורה, יצא יעקב. מה זה יעקב? זה תפארת. זה הגדול שבגדולים. ויש רק עוד דבר אחד בשמיים שעושה לקדוש ברוך הוא את הספירה הזאת, התפארת,
מה זה? לימוד תורה. לימוד תורה וצדקה שיהודי עושה, זה אותו כוח. מה שמשנה את הגזרות בעולם העליון, זה לימוד תורה וצדקה. איך יכול להיות? שבן אדם מחסיר מעצמו ונותן לבן אדם אחר, מה זה גמילות חסדים? המילה הזאת גמילות חסדים. מה זה גמילות חסדים? שגמלתי את הבן אדם בזכות החסד שעשיתי איתו בצרה שהוא נמצא בה. גמילות חסדים. גמלתי את הבן אדם ממה שהוא היה נמצא בו. כל הזמן אנחנו בכל השנתיים האחרונות דואגים בארגון של הרב להכניס קהלה לתוך החופה. מה זה? גמילות חסדים. אומרת הגמרא, זה דבר ענק ועצום, פדיון שבועים, שאתה עוזר לבן אדם אחר. כל דבר שאתה יכול לעזור למישהו, החסרת מעצמך ונתת לו, אתה חושב שהחסרת מעצמך. אומרת הגמרא, אומר הזוהר, בעצם מה עשית? הוספת לעצמך. הפוך בדיוק. ואומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר, גדול העושה צדקה בסתר יותר ממשה רבנו. זה מה שדיברנו מקודם. גדול העושה צדקה בסתר יותר ממשה רבנו. דאילו במשה רבנו כתיב, כי יגורתי מפני האף והחמה. אני מפחד משני המלאכים האלה שנקראים אף וחמה. והוא אך הוא מכפר אבון ולא ישחית וירבה להשיב אפו ולא יאיר כל חמתו. הזכרנו את שני המלאכים במה בפסוק הזה. אפו וחמתו. כי יגורתי מפני האף והחמה. אני מפחד מהם. אבל הוא פליגה אומר, אומרת, ואילו בעושה צדקה כתיב מתן בסתר יכפה אף. מי שעושה מתן בסתר יותר גדול ממשה רבנו בתפילה שלו מול הקדוש ברוך הוא. כי מה שצדקה עושה בסתר, אף תפילה לא עושה. מה שבן אדם עושה צדקה בסתר, ומודים לבן... למה? למה זה כזה גדול? אומרת הגמרא, אומרת הגמרא שהיה אחד שקראו לו מור עוקבה. זה, יש אומרים שהוא נקרא נתן סוציטה. זה היה אחד במרכאות, אחד העבריינים הגדולים, והוא חזר בתשובה, נהיה מור עוקבה. ומור עוקבה אומרת עליו הגמרא שהיה כל יום הולך ועושה צדקה, נותן ארבע זוזים, ארבע פרוטות, לאיזה אני אחד, באופן קבוע. באופן קבוע. יום אחד העני הזה אומר, בונה, משהו פה לא מסתדר לי. מי זה נותן לי כל יום צדקה? מי זה הבן אדם הזה? אני לא יודע מי זה הבן... אני לא מבין מי זה הבן אדם הזה. אני אערוב לו. אני אערוב לו. אני אחכה ואני אראה מי זה. יום אחד, מורו כבר היה בבית המדרש ולמד, ואשתו, היא חיכתה לו בפתח של הבית המדרש. הוא אמר, היום אני אקח את אשתי לעשות איתי את הצדקה הזאת. אני אעשה את זה איתה ביחד. היא כמובן יודעת שאני תורם, אבל אני אקח אותה איתי. לקח את הארבע זוזים, ראה אני שמישהו מתקרב לדלת, בא לפתוח את הדלת, מורוקווה שם את הארבע זוזים, הסתובב, ואני בא ופתח את הדלת. מורוקווה לא רצה שהבן אדם הזה יתבייש, שלא נחמרו פניו, שלא חד ושלום בן אדם הזה, חד ושלום, תדעו לכם, אני אגיד את זה גם פה בהמשך של השיעור, אוי לו לבן אדם שעושה את צדקה בפרסיה. מי שנכנס לבית כנסת, בוא, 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 צדיק שלי, בוא, בוא. בוא, בוא, כמה, נותן לו שטר, אומר לו, כך, למה שאתה צריך, ליד כולם. יש מצב שצריך לעשות לפעמים צדקה בפרסיה. למה? כדי שעוד אנשים ייתנו. כדי שעוד אנשים יעשו. אבל הקדוש ברוך הוא יודע מה בלב של הבן אדם. האם עשה את זה בגלל הגאווה, או עשה את זה בגלל שעוד אנשים ייתנו? בדרך כלל, זה הגדולים עושים את זה. זה איך אומרים? גדולי העם עושים את זה. הרבנים הגדולים נותנים מהם צדקה ראשונים כדי שכולם יתנו אחריהם. אבל אוי לו לאדם שעתיד ליתן את הדין על זה שבייש אני בפרסיה. על זה שעשה משהו לבן אדם בפרסיה. אוי לו לבן אדם הזה. ואומרת הגמרא על מור עוקבה שמה? ברח. התחבא, מה עשה אני? רדף אחריהם, אחריו אחרי אשתו. הם רצים, רצים, ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה. ראה מור עוקבה, תנור. אמר, מוטב אדם ישליך עצמו לכבשן האש, ואל ילביא בני חברו ברבים. ישר קפץ לאיפה?
לתנור, הוא ואשתו, נכנסו את החנור, אגרו את הדלת. מור כבר מתחיל להישרף. אשתו אומרת לו, מור! רב, כאילו, שים את הרגליים שלך על הרגליים שלי, שרגליי לא נכווי מהאש. מור כבר נחלשה דעתו. מה זה, אשתי יותר צדיקה ממני? איך עולה דבר כזה? מה זה הדבר הזה? שם את הרגליים שלו על הרגליים שלה, ולא נכוו. יצא החוצה, אמר לה, תגידי לי, מה את עושה? אני ואת עושים צדקה, אני יודע שאת עושה צדקה. אבל תגידי לי, מה את עושה? איך יכול להיות שהרגליים שלך לא נכוו? מה עשית? אמר לו, מור, דע לך. אתה נותן לעניים צדקה, והם הולכים וקונים בזה קמח, או חיטים, ותוכנים בזה, ועושים בזה לחם. ואחרי זה הם אוכלים, ואחרי זה מברכים אותך ברכת המזון, ואותך ואת השם יתברך. אבל אני מביאה להם כבר אוכל מוכן. אני כבר עושה להם את כל העבודה, קחו, תאכלו. אני מקצרת להם את כל הדרך, בגלל זה הרגליים שלי לא נשרפו. אתה עושה צדקה, זה דבר אחד, אני עושה צדקה, זה דבר אחר. דו לכם, יש צדקה ויש צדקה. במסכת כתובות בדף סמך וב, אמר רבי יהודה, אמר רב, שהיו ארבעה עשירים בירושלים. ציצית הכסת, קל בסבוע ובן הקדימון בן גוריון. והיה להם כסף לשלושתם ביחד להאכיל את ירושלים 22 שנה. 22 שנה את כל ירושלים לפרנס אותם. את כל, אתם יודעים כמה כסף זה? זה ים של כסף. הגמרא נותנת דוגמה שכל פעם שהם היו עוברים ברחוב, היו פורסים לפניהם שטיח, שטיח, אבל שטיח, שהשטיח הזה היה יקר מאוד מאוד מאוד. מאוד. ואחרי זה היו עניים באים ולוקחים את השטיח, הם אפילו לא היו לוקחים אותו. אפילו הם לא היו מחזירים אותו אחרי זה. העניים היו באים, לוקחים את השטיח, כל אחד בא ולוקח איזה חתיכה ומתפרנס מזה. תקשיבו מה הם היו, איזה גדולים הם, היו עשירים מאוד מאוד מאוד. ואומרת הגמרא, תקשיבו טוב, ואומרת הגמרא שיום אחד רבי יוחנן היה רוכב על סוס והוא רואה אישה מחפשת בגללים, חוץ מגבותכם של הסוסים, של הבהמות. מה היא מחפשת? שעורים, לאכול. אומר לה, ביתי, מה את עושה? בת שלי, מה את עושה? למה את... מה את מחפשת בתוך הגללים? היא מסתובבת, את מי הוא רואה? את מרים, מרים בת נקדימון בן גוריון. זו הייתה הבת של נקדימון בן גוריון. מה? אבא שלך היה הכי עשיר בירושלים. אני הייתי חתום על הכתובה שלך, שאם את מתגרשת, את לא מקבלת רק מהבית של החתן, את מקבלת גם מהבית של אבא שלך אלפי דינרי זהב. מה קרה לך? נהיית ככה ענייה. אמר לו, רבי, רבי, פרנסני, אין לי אוכל, תעזור לי. תראו מה הגמרא אומרת. אמר להם לתלמידיו, זכור אני שאני חתמתי על כתובתה, והיא רואה מי של בית חמיה, הרבה הרבה דינרי זהב. ואמר להם, ואתם יודעים, ואומרים פה חז"ל, ואתם יודעים למה היא ירדה לכזאת עניות גדולה? כי אבא שלה לא נתן צדקה מספיק. מה? אבא שלה נתן צדקה, אבל לא מספיק. במקום לתת 10,000, הוא נתן 100 שקל. הוא נתן צדקה, אבל לא מספיק. איך יכול להיות דבר כזה? אומרת הגמרא, אם אתה חושב שהאושר שהקדוש ברוך הוא נתן לך זה בשבילך, אתה טועה. אם אתה חושב שהקדוש ברוך הוא השאיר אותך בשבילך, טעות היא בידך. הוא נתן לך בשביל אנשים אחרים. הוא נתן לך כדי שתעזור לאנשים אחרים. הוא נתן לך כי זה הניסיון שלך בעולם. הוא נתן לך כדי שתפרנס עניים. הוא נתן לך כדי שתחיה אנשים אחרים עם הכסף הזה. יש אנשים, יש להם כסף, הם אמיתים אנשים אחרים. אומרת הגמרא, נקדימון בן גוריון נתן צדקה! בטח שהוא נתן! אבל הוא לא נתן כמו שהוא היה צריך לתת באמת. כי לפי העושר שלו הוא היה צריך לתת הרבה יותר מזה צדקה. גם לצדקה יש דרגות. עכשיו בא אליך בן אדם אני, השם ירחם, ודופק לך על החלון, ודופק לך על הדלת בבית. אומרת ההלכה, אפילו נראה לך שבגדיו, בגדים,
ג'ורג'יו ארמני, לובש לך הנעל של הקוסט. אומר לך, אתה יכול לעזור לי בכמה שקלים? צריך לתת לו או לא? צריך לתת לו, למה? אבל הוא נראה טוב. הושיט היד. הושיט היד. אומר הרב קניבסקי, מביא את זה באור ההלכה. אומר הרב קניבסקי, ותדע לך שחייב לתת לאדם, אפילו בפרוטה, חייב לתת לו משהו. למה? הושיט לך את היד. אתה חייב לעזור לו. נגזרה גזרה שמי שגזר אותה, הוא גזר אותה בצער גדול. נחום איש גמזו, אתם שמעתם עליו על נחום איש גמזו? הוא גזר את הגזרה הזאת. הגמרא אומרת שהוא היה מהלך בדרך והיה רוכב על חמור. והיה בא אל אבני ואמר לו, רבי פרנסני. אמר לו, רבי פרנסני. והוא התמאמה וירד מהחמור וחיפש את השק עם השקלים, והעני מת לו מול העיניים. אמר לו, אין לי מה לאכול, ומת לו מול העיניים. אמר לקדוש ברוך הוא, ידיים האלה שלא מיהרו למצווה, תקטע אותם. רגליים האלה שלא מיהרו, תקטע אותם גם. עיניים האלה שראו אני ולא מיהרו למצווה, תנקר אותם. וככה היה. ומשם נגזרה גזרה שכל תלמיד חכם אברך יישא בתוך הכי שלו פת. מאז. היום זה כבר לא מצוי. אבל כל אדם צריך שתמיד יהיה לו בכיס. מה? כסף למי? לעניים. בואו תקשיבו. אומר הזוהר. תקשיבו טוב, זה כל השיעור שלנו, תקשיבו טוב. אומר הזוהר, שחלילה וחס נגזרה על אדם גזרה מן השמיים. הקדוש ברוך הוא מזמן לו מצוות צדקה ברוב רחמיו המרובים של השם יתברך. נגזר על הבן אדם חס ושלום למות. מה הקדוש ברוך הוא עושה ברחמיו? מזמן לו לפניו מצוות צדקה. ובאותו רגע אם הבן אדם הביא צדקה, מתבטלת מעליו הגזרה מן השמיים. שמעתי איזה סיפור על איזה בחור אחד, אברך מחיפה, לפני 21 שנה, תקשיבו טוב. בחור אברך אחד שישב ולמד דווקא הרבה שנים תורה. ולמד את אותה גמרא באותו שבוע עם נחום איש גמזו. ואמר, אם אנחנו לומדים, צריך גם מה לעשות? לקיים. אז מה הוא עשה? הוא לא לקח איתו פת בכיס, הוא לקח איתו כמה שקלים, כל הזמן היה לו ארנק של צדקה. כמו לכל התנאים וכל הרבנים של פעם, היה להם תמיד כיס של צדקה בתוך הכיס. אז הוא תמיד היה שם לעצמו כמה כסף. תראו מה זה, תיקחו את המעשה הזה לכל החיים. והוא היה הולך, זה היה באותו בוקר או צהריים, אני לא זוכר, הוא היה הולך ופתאום נזדמן לפניו איזה אני אחד. והאני הזה, לא עלינו, קצת היה חוצפן. אמר לו, אתה יכול לעזור לי? אמר לו, במה? אמר לו, אני רוצה כסף לאוכל. אמר לו, אז בוא נקנה לך אוכל. אמר לו, לא, אני צריך כסף לאוכל. אמר לו, בוא נקנה לך. וככה הוא בדין ודברים איתו איזה 2-3 דקות. אמר לו, בוא, אני אקנה לך. מרוב שהוא היה עסוק במצווה ובסוגיה של נחום איש גמזו, הוא שוכח שהוא הולך לאחר את האוטובוס שלו. בוא, אני אקנה לך, בוא, אני אתן לך, למה, וזה, ובוא, ויש פה פלאפל, ויש פה... אמר לו, לא, אני צריך כסף. אמר לו, טוב, אתה יודע מה, לקח את כל הכסף שהיה לו בכיס, שם לו את זה ביד, והלך לתחנת האוטובוס. הוא מסתובב, מסתכל לתחנת האוטובוס, האוטובוס שלו נסע. תקשיבו טוב, קף 37, הוא פיגוע התאבדות שאירע בחמישי במרץ באגד, בשדרות מוריה בחיפה, בו נרצחו 17 אנשים, בהם אב ובנו ועוד 8 תלמידי בצי ספר, בידי מחבל מתאבד מהחמאס. אמרתי לכם, הזוהר אומר,
שבן אדם עכשיו הולך לעשות חד ושלום, הולך לקרות לו איזה משהו מן השמיים, נגזרה לו כבר גזרה! הנה, מצאתי לזה סימוכין. ידעתי שאם אני אחפש, אני אמצא לזה משהו שבן אדם עושה צדקה, ומיד הקדוש ברוך הוא מציל אותו. כי זה הרחמים של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, מי שילמד את חורבות הלבבות ומסילת ישרים, יראה מה זה הרחמים של השם יתברך. מה זה הקדוש ברוך הוא בכלל? יש אנשים, השם ירחם, אומר לך, אין לי כסף קטן. תסתכל בקיצים, אין לי כסף קטן. נכון, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתיתן כסף קטן עכשיו. הוא רוצה שתיתן כסף גדול. הוא רוצה עכשיו שתעזור לבן אדם. הוא לא זימן לך עכשיו כסף קטן כדי שתעזור למישהו. אז הוא אומר לו, טוב, עקר רגע, אני אפרוד. מה הוא עושה? בורח. הולך, הוא לא חזר. הוא לא יודע שהקדוש ברוך הוא עכשיו זימן לו מצווה הזאתי, זה לא סתם. והלך לפניך צדקך, כבוד השם יאספך. תראו לכם, בעולם הבא, מה שהולך לפני הבן אדם, זה הצדקות שהוא עשה. זה הדברים הטובים שהוא עשה. להבדיל אלף אלפי הבדלות מהיום הזה פה. תראו מה זה שבן אדם נפטר, מה מזכירים לו? יום אחד הייתי באיזה שבעה, הייתה שם איזה אמא אחת, בוכה, באו פתאום איזה שלושה, ארבעה, אם אני לא טועה, תלמידי ישיבה. אמרו לה, את יודעת, הנעליים שאנחנו נועלים, מי קנה לנו אותם? הבעל שלך. יודעת, כל יום שישי היה בא, מביא לנו אוכל. מה מזכירים לו לבן אדם? מה מזכירים לו? והלך לפניך צדקך, כבוד השם יאספך. מה מזכירים לבן אדם בסוף של החיים שלו? זה רק את הצדקות שהוא עשה. ואומר הרמב״ם, כי הצדקה הנכונה נלמדת ממי? מאברהם אבינו. חייבים אנחנו להיזהר במצוות צדקה יותר מכל מצוות עשה שבתורה. שהצדקה סימן לצדיק זרע אברהם. שמה אברהם אמר? כי דעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך אדוני לעשות צדקה ומשפט למען הביא אדוני אל אברהם את אשר דיבר אליו. ואין, אומר, ואין ישראל נגלים אלא בצדקה, שנאמר בצדקה תיקונני, שנאמר ציון במשפט תפדה ושביה בצדקה. אומר הזוהר, שברגע שאדם מחסיר מעצמו ונותן צדקה למישהו אחר, הוא מעריך בכך לא רק את ימיו, אלא את ימיהם של כל בני ביתו, שנאמר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו. שבן אדם עכשיו בבר נותן צדקה, זה לא רק בשבילו. בשביל האנשים שמי? שמסביבו. בשביל הבית שלו. זה לא רק זה. אומר הזוהר, תדעו לכם, רבי עקיבא יום אחד היה יושב ורואה ספינה טובעת בים, ככה אומר הזוהר. והיה שם איזה צדיק אחד, הוא אומר, וחסיד גדול. ויום אחד הוא רואה את הספינה שלו טובעת בים עם כל הסחורה שלו ועם הכל. אחרי שעה הוא רואה את הצדיק הזה בתוך הבית המדרש. אומר לו, מה אתה עושה פה? מה אתה עושה פה? תראו מה הזוהר אומר, זה דבר מדהים. אמר לו, רבי, ברגע ששקעה ספינתי בים, וידעתי שאני הולך לעולם הבא. שמעתי ממצולות ים, את מי? את המלאכים מדברים ביניהם. אומרים, תעזרו לו, הבן אדם הזה עושה הרבה צדקה. והם העלו אותי ממצולות ים. והם עזרו לי והגעתי לחוף. זה נשמע בדיוני רבנו, זה נשמע את זה? זה לא בדיוני. זה לא בדיוני. אומרת הגמרא, ואיך אני יודע את זה? אומרת הגמרא, היה אחד שקראו לו רבי בנימין, והוא היה גבאי צדקה גדול. ולא היה בן אדם כזה צדיק באותו דור, כמו רבי בנימין. כך אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא. ובא אליו יום אחד אישה ענייה, אומרת לו, רבי פרנסני, אמר לה, העבודה, מה זה העבודה? אני נשבע לך, אין לי כלום בתוך הקופה. כלום, הקופה ריקה. אמר לו, רבי, יש לי שבעה ילדים, אם לא תפרנס אותי, כולם ימותו, כולל אותי, תעזור לי. הלך רבי בנימין והביא לה משלו, לא מהקופה של העיר. ורבי בנימין הזה יום אחד, הוא חלה חולי גדול. אומרת הגמרא, באו מלאכי השרת לקדוש ברוך הוא. אמרו לו, ריבונו של עולם, מה רבי זה שכל חייו עושה צדקות, ונותן לאנשים ומפרנס אותם, עכשיו שוכב על ערש דווי, לא תעזור לו? אמרו לו, אמר להם, אתם צודקים, אני אעזור לו. והוסיף לו 22 שנה. אומרת הגמרא, הוסיפו לו 22 שנה. אני שאלתי שאלה, ואחרי זה אני ראיתי את זה. מה הגמרא בא לספר לנו פה? לא הבנתי.
מה באה הגמרא אומרת לנו? אנחנו יודעים שהצדקה קורעת גזרות, היא מאריכה ימים. ראיתי פה במפרשים של עין יעקב. תדע לך, זה אותו דיון שעושים על כל בן אדם שהוא נמצא על ארץ דווי. ככה מתנהגים בשמיים עם בן אדם שהיה עושה צדקות, וחס ושלום לא עושה צדקות. ככה ישר פותחים בפניו את מה את הדין? הוא היה עוזר לאנשים, הוא לא היה עוזר. הוא היה תורם, הוא היה לא תורם. הוא עושה צדקות עם אנשים, הוא לא היה עושה צדקות עם אנשים. זה השיעור שלנו, רבותיי. ברגע שאתה מחסיר מעצמך ונותן לבן אדם אחר, לא ייתן בן אדם יותר מחומש. ככה אומרת הגמרא, שמי שנותן יותר מחומש, הרי הוא שוטה. למה? אתה כבר עושה חוסר לעצמך יותר מדי. שמה שצפתה התורה זה חומש, עד חומש. בעין יפה זה חומש. בן אדם עכשיו הרוויח 1,000 שקל, 200 שקל, ייתן לצדקה. ייתן מהמעשר שלו. אבל יותר מזה, זה כבר... אל תעשה את זה. אומרת הגמרא, זה אחד שהוא שותה. ואם עושה את זה, לא יקבל על זה עונש. למה? זה בתורת צדקה. זה בוודאי. למה? אומרת הגמרא במסכת עבודה זרה, שהיה אחד שקראו לו רבי חנינא בן תרדיון. היה אחד מעשרת הרוגי מלכות. כזה בן אדם נשגב, שאיך הוא מת בסוף? שרפו ספר תורה ביחד איתו. גלגלו עליו ספר תורה, אמרו לו לא להקיל קהילות ברבים, לא לעשות שיעורי תורה, לא למדינת הלכה, אמרתי לכם, לא למה. באו הרומאים וגלגלו עליו ספר תורה, גלגלו עליו, והציטו אותו עם הספר תורה. לפני שזה קרה, הוא היה גבאי צדקה. הוא בא לגדול הדור, לרבי יוסי, לרף שלו. אמר לו, רבי, מה אני לעולם הבא? איפה המקום שלי בעולם הבא? תקשיבו טוב, גדול הדור בא לגדול הדור השני. אומר לו, תגיד לי, מה לי לעולם הבא? איפה אני בעולם הבא? אמר לו, בוא תספר לי מעשיך. אמר לו, יום אחד, היה לי בתוך המגירה בבית את הכיס של הצדקה וכיס של הצדקה לעניים. והם התערבבו לי ביניהם ככה יום אחד. יום אחד הם התערבבו לי. ולא ידעתי כמה כסף היה לי פה וכמה היה לי פה. אז מה עשיתי? נתתי את הכל לצדקה. גם את הכסף שלי, את הכל, וגם את הכסף של העניים, נתתי הכל. הכל נתתי לצדקה. אמר לו, רבי, רבי, מי ייתן ויהיה חלקי כמו חלקך בעולם הבא. הלוואי שיהיה לי חלק כמו שלך בעולם הבא. תראו מה זה אנשים שעוזרים לאנשים אחרים. כל גדולי הדור, כל התנאים, במה הם הכי השתפכו? שהם היו עוזרים לאנשים אחרים, שהם היו עושים חסד עם הזולת, שהם היו עושים, רואים מישהו שקשה לו ועוזרים לו. אומרת הגמרא, ומצדיקי השמיים ככוכבים לקדוש ברוך הוא. מי הם? האנשים שעושים צדקה. ומי עוד? מלמדי תינוקות. כל מי שמלמד אנשים תורה, זה מי שאצל הקדוש ברוך הוא הכי הרבה בכל העולם. לחזק אנשים, כן. מי שמחזק אנשים, מי שעושה צדקה, אומרת הגמרא עליו, מסכת בבא בתרא, תכף אני אמצא את זה, אומרת הגמרא עליו שהוא בין הגדולים אצל הקדוש ברוך הוא מהכל. למה? הוא נותן מעצמו? כן. הוא נותן מהזמן שלו? כן. הוא עוזר לאנשים? כן. אותו דבר גם בעל צדקה. הוא נותן מהזמן שלו? כן. לא דווקא בכסף. יש אנשים, יש להם בית תמחוי. זה בכסף? לא. אנשים באים, תורמים להם, הם תורמים חצי מהזמן שלהם. הם באים, הם מחלקים, הם עוזרים. הם נותנים, הכל נסקף להם, למה? לעולם הבא. כי הקדוש ברוך הוא, מה כתוב עליו? זורע צדקות, מצמיח ישועות. קדוש ברוך הוא בא, רואה את הצדקה שלך, שם אותה בתוך האדמה. חכה, אתה תצטרך אותה יום אחד. חכה, יום אחד אתה תצטרך אותה. מה זה בגד עדים וכל צדקותינו? מה בגד זה? כל נעימה נעימה מצטרפת לבגד גדול. אף צדקה, כל פרוטה ופרוטה מצטרפת לחשבון גדול. בן אדם עכשיו עושה צדקה עם הזולה, זה מצטרף לו לחשבון ענק עם הקדוש ברוך הוא. תמיד זה יהיה ככה. שימו לב, ותיקחו את זה איתכם לכל החיים. שימו לב מה אומרים על בן אדם שהוא נפטר. מה הוא עשה? מה? צדקות. טובה עם אנשים. גמילות חסדים. איך הרב שלי אומר? לא שהוא שילם משכנתה בזמן. לא שהוא עשה כך וכך. לא. שמה הוא עשה? שהוא עזר לאנשים אחרים. מה הוא נתן מעצמו למי? לאנשים אחרים. נגיד איזה חידוש בשמו. הרב קניבסקי והסטייפלר רבא שלו, הרב יעקב ישראל קניבסקי, קודש קודשים, מספרים עליו שהוא היה רואה על אנשים, על המצח, את כל העבירות שלהם. היו נכנסים אליו עם הכובע עד לפה, כדי שהוא לא יראה את,
היו נכנסים אליו שלא יצעק עליהם, רשע, תצא מפה, תלך מפה. ככה היו פעם רבותינו הגדולים, הרב אפרים הכהן זצ"ל, זה אבא של הרב שלום הכהן זצ"ל, זה שנפטר השנה הזאת, זה אבא שלו. גם היה רואה, אנשים גדולים. יום אחד הולך איתו, הרב חיים קניבסקי והרב אסטייפלר, במה, בערב שבת, ברחוב. הולכים עם כמה חלות ביד, עם שמונה חלות. אומר לו, אבא, מה אנחנו נותנים היום למשפחה הזאת? אמר לו, אנחנו נותנים להם שלוש חלות, כמה נשאר לנו? חמש. הולכים הביתה, עושים סעודת שבת, אמר לו, רב חיים, כמה חלות יש לנו? אמר לו, אבא, חמש. שמונה פחות שלוש, מה זה? חמש. אמר לו, לא, בן שלי, יש לנו כמה? שלוש חלות, למה? כי מה שאנחנו אכלנו לעצמנו עולה חוץ מכבודכם, אחרי זה בבית הכיסא, אבל מה שנתת לבן אדם אחר, זה שלך באמת. נשאר לך כמה? שלוש חלות. כי שלוש חלות נתת למי? למשפחה ענייה שלא היה להם. זה מה שנשאר לך באמת. מה שנשאר לך זה לא מה שהשארת על עצמך. מה שנשארת על עצמך לא שלך, אומרת הגמרא. כי אומר שלמה המלך, אמר הקדוש ברוך הוא, לי הכסף ולי הזהב נאום השם. של מי כל הכסף בעולם? של הקדוש ברוך הוא. מה הוא נתן לך? נתן לך את זה פיקדון לראות מה תעשה איתו. לא להיות פזרן, לא להיות המלך מומבז, אומרת הגמרא. למה שלמה מומבז? למה השם שלו זה מומבז? כי היה בזבזן. יום אחד שמע שיעור תורה על המצווה של הצדקה, חילק את כל הכסף שלו לעניים. כל הכסף. באו אליו החכמים של אותו דור, מה אתה עושה? כל מה שאספו אבותיך, והיום אתה נהיית המלך בזכות זה. איך, מה אתה עושה? מה אתה מבזבז את זה? אמרנו, כל מה שהם עשו, אספו את זה רק בשבילהם. מה שאני מפזר, אני מפזר בשביל מה? בשבילי. השם שלו המלך מומבז, למה? מבזבז, בזבזן. אומרת הגמרא, אבל מה למדנו מקודם? שאסור על לבזבז אדם יותר מחומש, כדי שלא יבוא לעניות. ככה אומרת הגמרא. אומרת הגמרא, אבל אצל מלך זה לא יכול להיות. מלך אף פעם לא יכול להיות עני. אף פעם אין דבר כזה מלך עני. מלך תמיד יהיה עשיר. למה? תמיד יש אוצרות אצל הקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא עוד, ומי הוא עושה צדקה בכל עת? זה הזוכה לגדל יתום ויתומה בתוך ביתו. אומרת הגמרא, כל המגדל יתום ויתומה בתוך ביתו, מעלה עליו הכתוב, כאילו ילדו. ואין הכוונה דווקא ליתום ששני הוריו נפטרו. לא. אלא גם ילד שיש לו הורים, אבל אינם יכולים לספק לו את כל צרכיו הגופיים, הגופניים והנפשיים, שכן המקור לדברי חכמים ממשה רבנו. שמי גידלה אותו? בתיה. למה קראו לה שמה בתיה? תראו לכם שהשם שלה זה לא בתיה. זה הקדוש ברוך הוא נתן על השם הזה, בתיה. בת של השם. למה בת של השם? כי את גידלת ילד בתוך הבית שלך, שהוא גם הבן של השם. והיא אחת מעשרת הצדיקים שנכנסו לאיפה? לגן עדן בחייהם. למה? כי היא גידלה את משה רבנו. היא גידלה את משיעם של ישראל. זה המגדל יתום בתוך ביתו. ואומר השמות רבה שיש לקדוש ברוך הוא אוצרות למתן שכר לצדיקים, ובתוכם אוצר מיוחד למתן שכר למי שמגדל יתום בביתו. מי שמגדל יתום בביתו, ואומרת הגמרא, ומי עוד עושה צדקה תמיד? זה שמפרנס את בני ביתו תמיד. יש בן אדם שלא יכול היום כל היום לשבת וללמוד תורה. הוא לא יכול. אז מה עושה? הולך ועובד. במחייתו. אומרת, זה עושה צדקה תמיד. עם מי? עם בני ביתו. מפרנס אותם. עוזר להם. למה? אני אהיה ביתך קודמים. לפני אני אהיה עירך, לפני אני אהיה מדינתך. קודם כל, מי? העניים שמי? שבבית שלך. ומי שעושה צדקה תמיד, מי זה? זה שהולך ומפרנס אותם. תמיד. דעו לכם, ובזה אני אסיים את השיעור. לצערי הרב אני אומר את זה. יש הרבה אנשים שהולכים היום ומשקיעים במרכאות את הכסף שלהם במקומות לא נכונים. ומחפשים ישועות אצל כל מיני רבנים, שאומר הרבי מקומרנה, רבי יחיאל אייזיק מקומרנה, בהקדמה לספר נתיב מצוותיך, שאלו הם האנשים קט המקובלים שבדור. ככה הוא קורא להם. שזה אנשים שכל הזמן רק רוצים, לקבל.
בואו נעשה לך פדיון נפש, והוא פודה לך את הכיס, הוא לא פודה לך את הנפש. הדבר האחרון שהוא יבדל לך, זה את הנפש. מה הוא אומר לך? חטאיך בצדקה? פרוק. אם יש לבן אדם עכשיו כל מיני חטאים, מה הוא אומר לו בשיעור? תפרוק אותם איפה? בצדקה. אומרת הגמרא, אבל למי צריך לעשות צדקה? בראש ובראשונה עם העניים בבית שלך. אחרי זה עם תלמידי חכמים ששוקדים על התורה. אחרי זה עם עניים שהם לא תלמידי חכמים. אחרי זה עם עניי עירך. לא, אבל הוא אומר לך, בוא תתרום, בוא תפרוק. אתה חטאת בזה? יופי, תפרוק. זה נכון. אבל במה הוא פורק את זה? מה אומר לו? פדיון נפש, 10,000, 15,000, 20,000 שקל. אומר רבי נחמן מברסלב הקדוש, אפשר לעשות פדיון נפש על 3 פרוטות. על 3 פרוטות, על 20 שקל. אתה יכול לעשות שם, תראו אצלו, הפדיון נפש. תראו לכם, זה חולה רעה שבדור. שבאים לאנשים, אומרים להם, היום זה יום המזל. היום זה היום של רשב"י, היום זה רבי מאיר. אני אמרתי באחד השיעורים, ואני לא חוזר בי, למרות שמישהו אמר לי שזה קצת קיצוני, אני אומר לכם, מי שישתמש בכבוד של תלמיד חכם, בכבוד של רשב"י, בכבוד של רבי מאיר בעל הנס, הם בעצמם יכניסו אותם לגיהנום. הם בעצמם יגידו, עם השמן שלהם שהם הבטיחו לאנשים, הם בעצמם יכניסו אותם לתוך הגיהנום. רבנו, איפה כף זכות? אין כף זכות למי שגוזל ממון של ישראל. כי הקדוש ברוך הוא מרחם על ישראל. מרחם, התורה חסה על ממונם של ישראל. ויש אנשים קטה מקובלים, ככה קוראים להם. ככה רבי יחיאל אייזיק. חד ושלום, אני לא אומר שכולם כאלה. אני לא מכליל. אבל יבוא אדם ויעשה אחד ועוד אחד עם השכל שלו, אם הוא הולך לאיזה מתקשר או מתקשרת ויבקש ממנו על פגישה של 20 דקות, 500-600 שקל. בא לי איזה בחור אחד בסוף השיעור בעוד השרון, אמר לי, הייתי אצל מישהי, גלגלה לי את העיניים רבנו, אמרה לי ככה, על סבתא שלי, על זה, על פה, על שם. אותי לו, עזוב, שורה תחתונה, כמה כסף היא לקחה ממך? הוא אומר לי, 600 שקל רבנו. למה? על מה? על זה שבאת למחשפת. זה המחשפים של הדור. זה השם מרחם. קהל קדוש, מה שהכי הרבה מקרב את הגאולה, אמר רבי יהודה, זה שבן אדם עושה צדקה כדי ביי. והבן אדם הזה זוכה להיות ליד הקדוש ברוך הוא. כי מי שעושה צדקה, פודה את עם ישראל. פודה גזרות קשות מעצמו, כמו שלמדנו היום, מביתו, מכל האנשים הכי קרובים שלו. שזה בעצם השיעור שלנו היום. כל הגמרות שעברנו, והזוהר שבאנו, אמרנו אותו. ואברהם אבינו, שלימד את הילדים שלו בבית, אברהם אבינו זה מידת החסד. מה הוא לימד אותם? באים אורחים, ישר תיתנו. בא מישהו לצדקה, ישר תיתן. אל תשאל, תגיד, הוא ככה, הוא אמר לי שהוא ככה, הוא עושה לי שהוא ככה. לא, ממש לא. תמיד תעזור לאנשים. אומר רב קניבסקי, ואפילו בפרוטה. בא אליך בן אדם, אתה לא יודע מי זה הבן אדם הזה. אתה לא יודע מה הקדוש ברוך הוא עכשיו זימן לך בדבר הזה. תעזור לו תמיד. וככה יגיע משיח צדקנו במהרה בימינו. קהל קדוש, תודה רבה לכם שהקשבתם לי. רב יוסף היקר, תודה רבה לך. אני בטוח שסבא שמח בך מאוד שיש לו נכד כזה כמוך, ולאבא כמובן שהביא אותך, השתבח שמולד, שזכיתם ממש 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 שיש לכם ילד כזה. שאוהב את התורה, אוהב את המצוות, אוהב, כל מה שקשור בתורה, השתבח שם הולד. ובזכותו היום הכנו את השיעור הזה, שהוא רק אמר לי, הרב, תעשה איזה שיעור, משהו שקשור למה שדיברנו פעם. אמרתי לו, אין בעיה. אמרתי לו, תדע לך, כתוב במרכבות קודש, כתוב בכל הספרים הקדושים. בן אדם שרוצה שיפתחו לו השערים וישברו לו כל החומות, זה לא אני אומר את זה, זה הגמרא אומרת את זה. לתת צדקה. כל אחד כפי כיסו, כל אחד כפי מה שהוא יכול. זה לא אני אומר את זה, זה התורה הקדושה שלנו אומרת את זה. ומזה יצא ישועות גדולות, ומהשיעור הזה בעזרת השם יצא הרבה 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 דברים טובים. וכמובן שנחת רוח לסבא, הסבא של יוסף היקר, ברוך חי בן יואל? יעל טוב. הקדוש ברוך הוא יעלה נשמתו מעלה מעלה בכל העולמות העליונים. ויתן לו שפע
רוחני בעזרת השם, ויזכה אותו לכל המעלות שבגן עדן אצל השם יתברך. ולכם, כל מי שהגיע לפה, תודה רבה לכם שהקשבתם מקהל קדוש, אני מודה לכם על זה מאוד, לכל מי שבא, אין זה מרחוק, אין זה מקרוב, ותודה רבה למשפחה היקרה ולבית כנסת ולך יוסף היקר, תודה רבה לך על זה שהזמנת אותי, זה לא מובן מאליו, הזכות הזאת היא לבוא ולזכות את הרבים, זה דבר שהוא ענק, בשבילי לפחות, ושהשם יתברך ייתן לך כלבבך הטוב, וכל משאלות לבך ימלא לטובה, ושבעזרת השם יזכו בעזרת השם לנחת, אין מהילדים, אין מכל הצאצאים, ולכל המשפחה היקרה, ולחיי המשפחה היקרה, ותודה רבה לכם על הכל, ושנזכה לגאולה קרובה במהרה בימינו, אמן ואמן. קהל קדוש, מי שירצה להזמין שיעור תורה, בין לפה, בין לבית, בין לכל הסמכות הטובות, אפשר לעשות את זה בטלפון שאני אתן אותו מיד, 052-977-1033, 052-977-1033. כל הצילום היום הוא גם כמובן לעילוי נשמת הסבא, ושנזכה בעזרת השם במהרה בימינו, בזכות הזיכוי הרבים, בזכות כל המצוות, בזכות כל הקהל הקדוש הזה, שנזכה לגאולה קרובה במהרה בימינו, אמן ואמן. קהל הקדוש, למישהו יש איזו שאלה או משהו שהוא לא הבין מהשיעור הזה, אני אשמח שתשאלו. תודה רבה לכם שהקשבתם לי. יש פה קדיש. כן, יש פה. לא, רגע. קהל הקדוש, שוב אני אגיד, תודה רבה רבה לכם שהגעתם ושמעתם אותי, ומי ייתן ושתמיד יהיה בבנס הזה שיעורי תורה, ישועות, נחמות בעזרת השם, ושבעזרת השם כבר יגיע הגאולה ומשיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך חירבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. תודה וקדש.